הסרטון של היום. יהיה לי 30 שניות לקחת כמה נשקים שאני אוכל במשחק פורטנייט. זה יהיה האתגר של היום, לא לשאול לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, זה יעזור לי ממש, ובואו נתחיל לסרטון. חברים, עכשיו מתחילים פה את המשחק. בואו נקווה ב-30 שניות שאנחנו נוחתים באמת לתת פה את העלות הכי טוב שיש, אם זה פאמפ AR FMG, אילי מותר לקרס כמה שאני רוצה במהלך המשחק. באמת, בואו נקווה שייתן לנו באמת משחק טוב, לא לשכוח להירשם לערוץ ולפרגן בלייק, זה באמת ממש יעזור לי. באמת, אם אתם רוצים יש לכם פה ברקוד בצד של קבוצות הוואטסאפ שלי, באמת אני אשמח אם תיכנסו, באמת שם אני מעדכן על כל סרטון חדש שעולה וגם מתייעץ איתכם על סרטונים. באמת, מקווה שתיכנסו, שם יש שם הכי טוב שיש, ואנחנו נוחתים פה בעוד 3 דקות ויאללה 30 שניות תצאו לנו לדרך. צ'סט סופי, וואי, 6 שוטגנים די גרועים, אני חייב לציין. מהר 10 שניות, פאמפ לא מאמין, זה העלות שלנו. יש לנו כאילו רק פאמפ, זה לא מטורף, אבל לפחות שוטגן טוב, שזה מה שמנחם אותי באמת. אבל לא נורא, באמת היינו יכולים לעשות פה אולי איזה עלות יותר טוב, קיבלנו רק שוטגנים, אבל באמת לא נורא. גם שוטגן ירוק היה מסדר אותנו יותר בדמג', אבל לא נורא. באמת? מה היה לו? וואו, היה לו לוט טוב. לא נורא. וואו, לא מאמין. מה אתם אומרים? אני אקח אותו? באמת, אני לוקח אותו, אבל בואו נקווה שבאמת זה הנשק היחיד. אני מוכן להוריד פה את כל האלים. אני לא משתמש באיל אחד כל המשחק, זה התנאי שלנו. לא משתמש באיל אחד אפילו, באילים, לא שילדים, לא כלום. זה עלות שיהיה לי לכל המשחק, זה בתנאי הזה שאנחנו מקבלים את הפאמפ הזה. אני יודע שזה קצת מעבר לחוקים, אבל גם אין לנו גם AR שזה יכול לנחם אותנו. באמת זה אסור לנו גם אסור. איפה אתה? גם מצא את הקטלות. בוא נקווה פה שהוא אדם קצת מציק, הייתי אומר. let's go. אסור לנו. אין פה איזה כלום. טוב, לא נורא, עדיין גם טוב. נקווה לצאת, יאללה. אני רואה פה בן אדם. נדעים. מה זה הבאג הזה? מה קורה לי לשלט? אוי. אתה לא יודע? זה שלי חמוד. איזה כיף זה שכל הבוקסים פה שלי היו. יש לו פה איזה עוד משהו. טוב, אילי אסור לנו להרים. איפה אתה רק? 4 קילים מרג'ט, באמת אנחנו יכולים באמת לנצח את המשחק הזה, אני רואה פה משחק טוב. יש פה 100% מישהו, 100% יש כאן מישהו, אני רק לא יודע איפה הוא. אנחנו נפיל את הבניות. אמא שלי. פאק. טוב, אין לי כוח להתעסק בדבר הזה. אני רואה שהוא לא יוצא. איפה יכול להיות אנשים? איפה אני שומע פה יריות ואני אוהב את זה. עד שהזמן לפרגנו בלייק.
מת? אסור לנו להשתמש בהילים, זה החוק שהיה לנו בינינו? לא מאמין. וואי, הוא לקח את הפאמפ, בבקשה שהוא לא לקח באמת, אז אין לי לוט כאילו. וואו, לא מאמין שמעתי כאילו. אם היה לי באמת בניות הייתי הורג אותו, לא היה לי מס. אין לי מה לעשות. וואי, איזה עצבים. איזה בסה. זה באמת, הייתי פה עד עכשיו משחק טוב. אמרתי כאן, נתנו להשתמש גם בהילים, כל פעם הורדתי, אז זה יותר קשה גם, להגיע גם. אני מאמין שהוא לקח את הפאמפ הזה, הוא לא כזה יהיה סתום בשביל לקח אותו. או פאק, הוא פה גם. איפה אני עכשיו מוצא פה עוד פאמפ? לא, זה עומד להיות יותר קשה. לא יודע, השחקנים יותר טובים כבר. אלוהים! איזה משחק. אסור לקחת גם את הפאמפים האלה, זה עצבים, באמת, בסה, כל כך בסה שאני מפתים כאילו באמת על הטעויות האלה. ממש מעצבן, עד שראיתי באמת במשחק טוב. מה זה גרפלר, שוקוד גם טוב. טוב, ברגע אני צריך כאילו, לא יודע למה אנחנו... אני מקווה שנקבל פה איזה פאמפ. אם זה גם טוב, יכול לסדר אותנו בהתחלה. להפיל את זה גם טוב. להפיל. יש פה איזה פאמפ. יש פה פאמפ בפור, היה לנו את זה נראה לי בהתחלה. אני חייב לציין. אני לא יודע אם זה נחשב כאילו. עכשיו כאילו מותר לקחת הילים, לא? כאילו עכשיו כאילו... זה גם נחשב? הדג הזה? אני מת! let's go! הפאמפ שלי! let's go! יש לי את הפאמפ. אסור לי להישאר עם הדג הזה. let's go, הפאמפ שלי נשאר. וואי, לא נראה לי הוא ציפה לדבר כזה. כן, תראה, יש לנו כבר. חייב להוריד את ההיל. רגע, אנחנו נוריד את ההילים כמו שלנו בהסכם. אני מחכה. מת? הבנו שיגיע אנחנו נחכה לו. יאללה, כשיש פה בעיה אני שומע צעדים. אין בעיה לחכות. בזמן הזה אני אשמח את תפרגנו בלייק ותירשמו לערוץ, וגם תיכנסו לקבוצות הוואטסאפ, זה ממש יעזור לי. שם אני מעדכן אתכם על כל סרטון חדש שעולה. יאללה, בואו נמשיך לסרטון. אסור לנו להשתמש בביג הזה, בצ'ק צ'ק שלחתי. בואו נקווה באמת לנצח את המשחק הזה, כי זה כל המטרה של הסרטון. אנחנו לא מתכוונים להפסיד פה. יש פה מישהו. וואי, למה הדרגות שלי ככה? יאללה, נבלתי. אסור לנו להרים את זה. יאללה. וואי. בוא ניכנס אח שלי. אין לנו גם חיים, זאת הבעיה גם.
אם הוא נכנס פה, נגיד הוא חוטף נראה לי איזה פאמפ לראש. משמו, כולם פה עכשיו תחייר עם רצח הניצחון. אני לא מתכוון להפסיד את זה בחיים. הוא פה, חכה לי, אני יודע שהוא חכה לי. הוא לא נשאר בפייט הזה נראה לי כל הזמן. עכשיו מתכופף, יישאר פה. אני יודע שהוא כאן, הוא לא ילך, הוא לא כזה טמבל. איי. אנחנו חייבים ללכת אם אנחנו רוצים לפעול. איזה צפוי, בוא. בוא דחוף. איי. לא מאמין. וואו. באמת אני לא רואה משפר את המשחק הזה. טוב. זה הסרטון של היום, אני באמת אשמח אם תפרגנו בלייק ותירשמו לערוץ וגם תיכנסו לקבוצת הוואטסאפ שיש לכם בחוץ הפרקוד. אין לי יותר מדי מה להגיד, אולי לא נתרחו את האתגר, סיימו במקום העשירי, אבל זה גם טוב. תגיבו לי בתגובות איזה אתגרים אתם רוצים ואני אבחר לכם בתגובות האלה ואשים אותו בסרטון הבא. אנחנו ניפגש בסרטון הבא ויאללה, ביי.